בואו נתחיל לעבוד עכשיו עם כלי הבחירה שלנו. הם כלים מאוד חשובים ושווה לנצל אותם כשאנחנו מתחילים לעבוד עם הדמויות שלנו בתוך הפרסומות שאנחנו רוצים ליצור, למודעות בכל מיני מקומות שנשתמש בהם. אז אני אבחר בתמונה עכשיו שיש לי, ואני ארצה לגזור את עצמי מהרקע. אז אחת הדרכים לעשות זאת היא לצורך העניין לקחת את כלי הלאסו, ועם כלי הלאסו אני יכול ביד חופשית. לעבור, לסמן, אבל שימו לב, היד שלי לא כזאת טבעה, הייתי אומר. אז אני יכול לסמן, אתם רואים, אני מסמן. ועכשיו יש לי קווי מתאר מסביב לגוף שלי. איך בעצם אני גוזר את עצמי? בצורה מאוד פשוטה. כאשר אני עומד על השכבה פה ואתם רואים את המנעול הזה, אנחנו נכנס דאבל קליק לשחרר את המנעול, נכנס לו אוקיי. ועכשיו שימו לב, אני ארצה לעשות דבר מאוד פשוט. במקלדת, אני אקליק על קונטרול C להעתיק את התוכן הפנימי וקונטרול V על מנת להדביק. לא ראיתם שינוי, אבל שימו לב בצד שעכשיו אה, נוספה עוד שכבה. עכשיו, לפני שאני אראה לכם בעצם אה, מה זה עשה, אני רוצה לראות לכם עוד משהו. אם קונטרול V, קונטרול C לא הבנתם דרך המקלדת, כשאני עשיתי את הבחירה שלי, אפשר גם לעשות אדיט, קופי. ו-edit-paste, כדי להדביק, זאת אומרת העתק והדבק של אותו סימון. אם אני אכבד את השכבה התחתונה, עכשיו אתם רואים שאני גזור. כמובן שזה לא גזור טוב, וזה רחוק מלהיות מושלם, אבל הלאסו הוא עוד כלי שאפשר להשתמש בו, ויש לו את המקומות שניתן לעבוד איתו. בואו נעבור לכלי קצת יותר רציני. שזה בעצם כלי, יש לנו שני כלים, שאחד מהם זה ה-Quick Selection, הבחירה מהירה, או כלי מטה הקסם. אז אני בוחר במטה הקסם, וכשאני בוחר בו, אני מבצע לחיצה ארוכה על הכלי עצמו, ואז נפתחים לי האפשרויות, או ה-Selection או ה-Magic Tool. אז אני לוחץ לחיצה ארוכה, עובר ל-Magic Tool, ועכשיו אני צריך להתחיל לסמן פה דברים. אני אתחיל לסמן. ואני רואה שהוא מסמן לי כל, כל מיני דברים, הוא מנסה לקחת איזה צבע מסוים ולהכיל אותו, לחשוב שזה הבחירה שלי. איך אני מגיע לתוצאה שאני מסמן רק את עצמי? כשאני בחור פה, יש לי את רמת הסבילות שהצבע שלי רוצה לבחור. זאת אומרת, כמה שאני אלך יותר אחורה, הוא יהיה יותר הוגן רק כלפי הגוון היחידי שהוא מקליק עליו. אבל אם אני אלך קדימה איתו, לדוגמה סתם הוא הולך ל-84, אתם רואים? עכשיו בוחר יותר מהספקטרום של אותו גוון שאני רוצה לבחור. אז יש כלים שממש מתאימים את עצמם לכל דבר. כאן ספציפית לבחור בכלי הזה, אני לא יודע עד כמה שזה נכון, אבל אני רק רוצה להראות לכם לצורך ההדמיה איך זה נראה. עכשיו, אם בחרתי חתיכה מסוימת ואני אלחץ על שיפט, שימו לב שעכשיו המטה אה, הפך להיות עם פלוס כזה. זאת אומרת שאני יכול להקליק עכשיו בעוד מקום, והוא יסמן לי עוד בחירות. ואם אני אלחץ על... אה, מקש האלט, אתם רואים שעכשיו הוא נהיה במינוס? זאת אומרת שהוא יוריד לי מהבחירות. עכשיו כמו שאנחנו רואים, כלי הסמן פה לא עובד מספיק טוב. כמו כן יש לכם פה עוד כל מיני דברים שיש לעשות, לסמן שכל השכבות יהיו בחורות מהכלי הזה. אז הכלי הזה הוא פחות טוב לנו כרגע, אני אגיד לכם מתי הוא כן יכול להיות טוב לנו. שאם לדוגמה אני רוצה לסמן פה רק את הירוק לצורך העניין. אנחנו ניתן לו פה את הבחירה ככה, נוריד לו קודם כל את הסובלנות שלו. יש פה כל מיני, אתם רואים, אפשרויות של בחירה. אני רוצה להעלות את הרמה שלו. בואו נוריד אותה. אתם רואים? הוא מנסה ממש לבחור לי רק את מה שאני רוצה. יש כלי יותר טוב בפנים, ובואו ניקח את כלי הבחירה שלנו. וכלי הבחירה ניתן לשחק איתו. יש כל מיני סוגים של מברשות וגדלים, כלומר שזה רמת הסבילות שלו. ברגע שלחצתי עליו ולחצתי פה על הנקודה הזאת, אתם רואים? יש לי ממש אה, גודל שאני יכול לבחור. ושימו לב, הכלי הזה עובד ממש טוב עם אנשים. לחיצות קטנות, והוא כבר יודע בערך לחשוב מה אנחנו רוצים לסמן. אה, לדוגמה, אם עכשיו סימנתי ואני רואה שזה סימן לי לא טוב, אז אני יכול ממש להקטין יותר את, ה, אה, את הגודל שלו. ולעשות קונטרול Z לחזור אחורה, ולנסות לסלם, לצ לסמן. עכשיו, אם אני רואה שהסימון פה לא עובד טוב, אז אני אכנס פנימה עם הגלגלת והעכבר, או קונטרול פלוס, ואני גם אקטין טיפה את המברשת. שימו לב עכשיו מה קורה פה בעצם, אני עכשיו עומד עם האלט, וזה נהפך לי למינוס, אני אקליק מבחוץ ואני לא אעזוב את העכבר, ואני אנסה לעדן את הפינות של הבחירה שלי. אתם רואים? אני ממש עובד צעד צעד, זה עבודה מאוד סיזיפית. אני ממש עושה פלוס, אני לוחץ הקלקה אחת, הוא ינסה להתאים את עצמו בדיוק למה שאני צריך. הנה אתם רואים, זה עובד ממש כמעט חלק, הוא כמעט מצליח לזהות את מה שאני צריך, הוא עושה בשבילי ממש את רוב העבודה. אני אצא החוצה טיפה עם קונטרול מינוס, ואני אמשיך פה לסמן, אם אני אלחץ כל הזמן על עכברת, רואים אז הוא ממש הולך ומסמן לי, ותראו מה זה, הוא ממש עושה לי אה, את העבודה הכי טובה. למה שהייתי צריך פה, אני יכול גם להיכנס פה טיפה לראות אם הוא סימן לי טוב, אתם רואים? אני אוריד מפה קצת, לא, זה לא עובד לי מספיק טוב, אני אלחץ קצת קונטרול, קונטרול אלט אחורה, אני אוריד טיפה מהגודל של המברשת, ואני אנסה לסמן פה עם האלט שהוא יוריד לי את הבחירה הזאת מבפנים פה, אני אסמן פה אולי איזה פלוס קטן. ואני אצא החוצה עם קונטרול אפס. עכשיו שימו לב מה זה, באיזה פשטות עם הכלי הזה יכולתי לבחור את עצמי. אתם צריכים להתאמן. אתם צריכים להתחיל לקחת תמונות וצורות שלכם ולהתחיל להוציא אותם. שימו לב שפה בפנים יש לנו עוד עבודה לעשות, אז אני אכנס עם האלט פה פנימה ואני אגדיל טיפה את המברשת שלי. ואני אסמן פה אה, קלות עם ה... מינוס כמובן, אנחנו רוצים להוריד את הבחירה הזאת, שהיא לא תהיה לנו בבחירה. אתם רואים, אני ממש מסתכל על הנה אתם רואים, הוא פה נתפס לי יותר מדי, אז אני אנסה להוריד לו את זה, אבל הוא לא מצליח. אז אני אקח מברשת קצת יותר קטנה, ואני אלחץ עם האלט שייתן לי את המינוס. עדיין הוא מקשה עליי. ניתן לו פה פלוס, כי אני רוצה שזה כן יהיה בבחירה שלי. אני ממש עובר בפנים בתוך החלקים, כמו שאתם רואים. ממש על הפינות, לפעמים זה עבודת נמלים, אין מה לעשות. זה העבודה של אה, להוציא תמונה של בן אדם מהתמונה הכללית. ועכשיו הבחירה שלנו היא ממש קרובה למושלמת. אני אלחץ קונטרול C, קונטרול V. התווספה לנו פה. שכבה חדשה, אני אכבה את השכבה הקודמת ושימו לב, זה באמת כזה פשוט, אתם צריכים פשוט להתאמן ותסתכלו עכשיו איזה יופי, יש לנו עכשיו תמונה שאני יכול ממש לקחת עכשיו לדוגמה איזה רקע כלשהו, ממש בואו נעשה פה איזה מלבן מאחורה, נשים את המלבן הזה מתחת, נלחץ פעמיים להיכנס לסטיילינג שלו, בואו ניתן לו עכשיו איזה רקע יפה. אני יכול גם לשכפל את השכבה שלי על ידי אה, קליק ימני ולעשות עליה דופליקייט. אה, אתם רואים, יש פה דופליקייט למעלה? לחצתי על הדופליקייט, שכפול, הוא שואל אותי אם אני רוצה לתת שם חדש לשכבה, אני אומר לו שזה לא מעניין אותי, אני פשוט לוחץ אוקיי. Okay. עכשיו יש לי שניים, אני יכול ממש להביא את עצמי פה ליד, אני יכול גם לסובב את עצמי. עכשיו שימו לב, אם אני לוחץ ככה ולסובב את עצמי, אני לא רואה מה קורה, אבל אני אלחץ על האלט. כל הזמן, ואז אני אוכל לראות איך אני מסתובב. אני יכול להביא את עצמי לפה. וכבר ממש בשיא הקלות הצלחנו לחתוך את עצמנו מהתמונה. ייקח לכם זמן, אתם תצטרכו לשבת על הכלי הזה של הבחירה, אין ספק, אבל מה שכן, ראיתם עכשיו, תראו את זה כמה וכמה פעמים את הסרטון הזה, איך אני עושה את זה, כמו שהראיתי לכם, אני... מסמן את השכבה שאני רוצה לעבוד עליה, ואני גם נכנס אליה פנימה כמה שיותר. אני לוקח את הגודל של הכלי שאני חושב שהוא מתאים, ואני מסמן אותו, כמו שאתם רואים, ואחרי זה גם יש חלקים שאני לא רוצה שיהיו בסימון, אני לוחץ על האלט ומסיר אותם מהסימון שלי. אם אני ארצה, לצורך העניין, לבטל את הסימון בכללי, אני יכול ללחוץ פה על כלי הסימון. ואז אני נלחץ בכל מקום במסך, מבלי להזיז את העכבר, וראיתם הסימון בעצם ירד והוא כבר לא מופיע. אז זה היה ממש פשוט להראות לכם איך אני חותך תמונה עם כלי הבחירה.